הכל דבש, די די מפלש. די, די. היי אהובה, יקירה, חמודה. די, די. היי אהובה, יקירה, חמודה. נדירה. לא מקללת, רק בלב. לא מרימה את הכל, לא מרחלת, הרבה. שמת טיפה וולט, לא פותחת היום בלי קפה גדול. הפוך דל על שיבולת שועל, 2 סוכר בלי קצב בכלל, נטול קופאין, קקאו מעל, ומי שמדברתי לפני לא שתה ולא מעשנת ומבריזה מטברנות, סך הכל בחורה זורמת נוחה ולא עושה סצנות, סך איתור בו כולם ידעו בשמחות עושות לי מיגרנות, מה דחוף לי לצאת? האווירה של קונצרט,